ככה. אם אדוני מופיע עוד מי? עורך דין קרטמן, עורך דין סלונים, עורך דין קלקסוולד. זה אתה רוצה להירשם? ישיבת הוועדה מיום 27 מאי 85, נוכחים עורך דין דוקטור אמנון גולדנברג, עורך דין הרטמן, עורך דין סלונים, עורך דין קלקספלט מטעם בנק לאומי, עורך דין יגאל ארנון מטעם בנק מזרחי, עורך דין חיים צדוק מטעם בנק דיסקונט. אני מבין שאלה כל הטוענים. עורך דין אפרת בשם בנק כללי. ועורך דין אפרת מטעם בנק כללי. רק לשם השם הזה יש מיקרופונים, זה קולט את הכל, זה בסדר. טוב, בבקשה. ועדה נכבדה, לפי סדר שסוכם בין נציגי הבנקים, הוחלט שסדר הטיעון יהיה לפי סדר גודל הבנקים, וכיוון שאומרים לי שבנק לאומי הוא הגדול שבהם, אני נאלץ להיות הפותח. הרקע של הבקשה או העניין המובא בפניכם הבוקר הוא כדלקמן. ביום 7 לינואר 85 החליטה הוועדה לביקורת המדינה בתוקף סמכותה לפי סעיף 14ב לחוק מבקר המדינה תשי"ח 1958 נוסח משולב על הקמת ועדת חקירה. בכתב שנשלח לנשיא בית המשפט העליון, אגב, כל המסמכים וגם הפסיקה שהסתמך הבוקר נמצאים כאן בסקית הצנומה הזו, אני אולי אתן אותה ליושב ראש הוועדה, והמסמכים מסודרים לפי הסדר הציטוט. ובכן, בכתב שנשלח לנשיא בית המשפט העליון נאמר בין השאר בעמוד 2 של מכתב יושב ראש ועדת ביקורת המדינה, ואני מצטט: אשר על כן מחליטה הוועדה לענייני ביקורת המדינה של הכנסת בתוקף סמכותה לפי סעיף 14ב לחוק מבקר המדינה תשי"ח 1958 נוסח משולב על הקמת ועדת חקירה אשר תחקור את כל העובדות והגורמים שהביאו לביסות המניות הבנקאיות מתחילת הביסות ולמשבר במניות אלה שאירע בחודש אוקטובר 83. חקירה מהירה תיקח בחשבון את דוח הביקורת שנערך על נושא זה על ידי מבקר המדינה והמלצותיו. הוועדה תסיק מסקנות, תמליץ את המלצותיה בנושאי החקירה. ביום 17 לינואר 85 מינה נשיא בית המשפט העליון את ועדת החקירה כמבוקש במכתבו של יושב ראש ועדת ביקורת המדינה. וביום 29 לינואר 85 פנה יושב ראש הוועדה לגופים שונים בבקשה להמציא חומר ולהמציא דוח תמציתי, מה שלעיתים נקרא גם נייר עמדה. הבנקים, ובנק לאומי בתוכם, נענו לבקשת הוועדה על מנת לסייע לה בחקירתה, ואם כי היינו נכונים להמציא מסמכים ואישים מטעם הבנקים הסכימו להעיד, הרי כבר עם הגשה לראשונה של הדוח התמציתי או נייר העמדה ציינו כל בנק בלשונו שלו, בנק לאומי ביניהם, שהבנק שומר לעצמו על זכותו להעלות טענות הנוגעות לסמכות הוועדה. בכל שהדבר נוגע לבנק לאומי, אני מבקש להפנות למכתב בנק לאומי מ-12 למרץ 1985, ושם בקטע שלפני האחרון נאמר: בניירות העמדה לא נכללו טענות משפטיות, פרוצדורליות או מהותיות, לרבות עניינים נוגעים לסמכות הוועדה, והבנק שומר לעצמו את הזכות להעלות טענות אלו. באותה מידה נהגו גם בנקים אחרים. בנק המזרחי, חברי המלומד מר יגאל ארנון, עשה זאת בצורה מפורטת יותר. אני חייב להדגיש, לאור התבטאויות שהיו בציבור בנושא הבקשה שמוגשת בפניכם הבוקר, שגם גופים ואנשים שאינם מהווים נושא לחקירה חייבים על פי החוק להתייצב בפני הוועדה, אם הוועדה מזמינה אותם,
למסור עדויות, להגיש מסמכים, מכוח חובה על פי דין, ואין בהמצאת מסמכים או בהופעה במתן עדות משום נקיטת עמדה בשאלה של סמכות הוועדה לגבי אותם אישים או אותם גופים שמטעמם נמסרו המסמכים. עכשיו, הוועדה הנכבדה, ככל הידוע לנו, סיימה או עומדת לסיים את השלב הראשון של שמיעת הראיות. והיא שוקלת, כפי שצריכה לשקול, את הפעלת סמכותה לפי סעיף 15 לחוק, ומשום כך מתעורר עכשיו לכל המוקדם הצורך להציג בפני הוועדה את עמדתנו, ועמדתנו היא שהוועדה חסרת סמכות לקבוע ממצאים ולהגיע למסקנות ולהמליץ המלצות בקשר לאחריותם של גופים בלתי מבוקרים לפי חוק מבקר המדינה, ובגדרם של הגופים הבלתי מבוקרים מצויים הבנקים שבישראל. אני מניח שזה ברור לחברי הוועדה, אבל שם הסדר הטוב מוטב שאומר זאת מפורשות, שבעצם ההופעה שהופיעו בפני הוועדה ובעצם מסירת החומר שנמסר, כפי שמתחייב על פי חוק ועדת החקירה, גם ממי שאיננו נושא לביקורת, אין משום הסכמה לסמכות לטפל בשאלות שאינן מצויות בסמכות הוועדה. סמכות איננה נקנית על ידי השטק ולא על ידי אקוויסנס ולא על ידי ויתורים, אלא סמכות של גוף מעין שיפוטי זהו עניין של קביעה מכוח הדין. ונדמה לי שהפרופוזיציה הזאת היא די אלמנטרית, אבל פשוט לשם הסדר הטוב. דוקטור גולדברג, אני מבין שבמובן המשפט האחרון שאדוני אמר, מתוקן המכתב מיום 10 במאי 85. לא, אדוני, למה מכוונות המילים? אני לא מבין. מכתב כאן מתחיל, נכיר לך תודה על זימוננו במועד שיתואם לשם טיעון בשאלת ההדר המשפטי בין ועדת חקירה שנתמנתה כך וכך לבין ועדת חקירה שנתמנתה כך וכך. אז מי שקורא את המכתב הזה עשוי להניח שאתם רוצים לומר לנו מהו ההבדל בסעיף. ועכשיו אדוני ברחל ביתך הקטנה אומר, אנחנו עומדים לטון היעדר סמכות, אלה בכל זאת שני עניינים שונים. אז אני צריך להבין שהמכתב במובן זה מתוקן. לא, קודם כל שברור שאני טוען חוסר סמכות. עכשיו כתוב והמסקנות הנובעות מהבין זה לא איתן גלו וסמכויותיה של הוועדה. אני אוהב דברים ברורים וחד משמעיים, אז אמנת שלא תהיה שום הבנה, הבנה אינה לוועדה, נדע לפחות במה אנחנו דנים, שלוועדה אין סמכות לעסוק ולדון בגופים אשר אינם תחת פיקוחו של מבקר המדינה לפי חוק מבקר המדינה. בדיוק, לא יכולתי לשים את זה טוב יותר. יפה, פשוט גולדברג. חשבתי שאמרנו את זה בישיבה שישבנו לפני. אדוני, אני קיבלתי מכתב, מכתב כתוב מה שכתוב. אז אני רוצה לדעת, סליחה, אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו. פשוט מאוד, רק להבהרה. כבודכם, אני הייתי בטיעון בעניין הפרופוזיציה שבנושאים אלה אין לא הסכמות ולא השתקים ולא ויתורים יכולים להקנות סמכויות. נדמה לי שהפרופוזיציה היא די אלמנטרית, אבל לשם הסדר הטוב אני מבקש להפנות את תשומת הלב להסמכתות הבסיסיות בעניין. אני מפנה להולסברי לוז אוף אינגלנד, מהדורה רביעית, כרך 16, תחת הערך אסטופל, ואני מבקש להפנות את תשומת הלב לעמוד 1082, קטע 1609. זה אדוני לא בתצלום, אנחנו כן, צורה שלוש פלוס הערת שוליים
פלוס הערות שוליים 8 ו-9, ושם הקטע אומר, הקטע שאני מבקש להקריא הוא הקטע האחרון, המשפט האחרון בקטע 1609. 1609? כן. זה הערת... וזה קשור בהערות שוליים 8 ו-9, אני אומר שם, where however an objection to the jurisdiction of an inferior court of... טוב, אני מציע, הדברים די ברורים במילי ש... jurisdiction אומר jurisdiction cannot be enlarged by estoppel. אז אולי רק אומר את הסמכתאות מבלי לצטט מתוכן. ספרו של אמנון רובינשטיין, jurisdiction and illegality, עמוד 194, הקטע הפותח במילים want of jurisdiction denotes action taken beyond the sphere allotted. והוא אומר שם שהסכמתם של צדדים, behavior, conduct וכל כיוצא באלה אינם יוצרים סמכויות. אני מבקש גם להפנות, הואיל והשאלה הזאת התעוררה גם ביורסדיקציות אחרות, אני מבקש להפנות לספרו של פילד, The Law Relating to Estoppel, מהדורה שנייה מ-1974, זהו הדין בהודו בשאלה זו. ואני מפנה לעמוד 91 תחת הכותרת Equiescence in Jurisdiction, חוזר על ההלכה הזאת שאין שתיקה או הסכמה או ויתורים יוצרים סמכות לטריבונלים. אני מבקש להפנות את תשומת הלב גם לספרו של ספנסר באואר, מהדורה שלישית, The Law Relating to Estoppel by Representation, והקטע הרלוונטי מצוי בעמודים 144-145, Estoppel as to jurisdiction, והוא אומר שיש כאן משום אוזורפציה, אם בעלי דין היו יכולים מכוח הסכמה, אוזורפציה של כוחות מחוקק, היו יכולים לתת כוחות שיפוט מקום שהחוק לא העניק אותם. עכשיו השאלה לגבי ועדות חקירה באופן ספציפי תורה בקנדה, ואני הבאתי את פסק הדין הקנדי לנדרוויל נגד דה קווין מ-1977. הקטקה, נראה רק. היה מקרה שם שוועדת חקירה חרגה מסמכותה והתעוררה השאלה אם ההסכמה או ההופעה לא היה בה משום הרחבת הסמכות. בית המשפט דחה טיעון זה וקבע בעמוד 396, פסק הדין הוא ארוך, 396, in my view, משפט אחרון, if there was no constitutional power in the governor and council to initiate this inquiry, then the plaintiff's consent or request for it and the agreement not to object to it cannot cure the defect. בישראל מאז ומתמיד ההלכה היא שאין הסכמה יכולה ליצור סמכות שיפוט, למעט מקרה אחד, הוא בתי דין רבניים, ששם הועיל והסכמתם של בעלי דין יכולה ליצור סמכות. אז ממילא אם לא התנגדו, ולא התנגדו בהזדמנות ראשונה כנדרש לפי סעיף 7-4 לחוק יסודות השפיטה, טוב, זו הוראה מפורשת. זאת הוראה מפורשת. לאחרונה עסק בהבחנה הזו בית המשפט העליון בעירור אזרחי 67/84, בחר נגד בחר, למד ח' פדי חלק שלישי 764, והשופט לוין, דוב לוין, ב-767 אמר, אמנם טענה בדבר היעדר סמכות עניינית ראויה להישמע בכל שלב משלבי הדיון, אך במקרה דנן בדיני סמכות מיוחדים עסקינן, כפי שאמר כבוד יושב ראש הוועדה, שם זה עניין של סמכות מיוחדת, ולכן שם שתיקה יכולה להקנות סמכות. עוד אני מבקש להפנות לספרו של המלומד זוסמן בעניין הסכמה לסמכות שיכולה להועיל בסמכות מקומית אך לא בסמכות עניינית, ספרו בעמוד 56. ובכך סיימתי את שרשרת האסמכתאות לנקודה שנראית לי... זוסמן. זוסמן עמוד 56. מהדורה הרביעית. וסיימתי בזה את שרשרת האסמכתאות, הנקודה המוקדמת, שעצם הופעותינו, אפילו
היו צריכים לעורר את הטענה מוקדם יותר, ואני אינני מקבל זאת, מפני שלדעתי בשלב הראשון הופענו ככל אזרח מן השורה, וזה השלב המוקדם ביותר. אפילו כך, אפילו אחרת, העניין הזה איננו מרפא את השאלה העקרונית העומדת לדיון. ומכאן לגוף העניין, כבודכם. כפי שכבודכם יודע, אולי, קדמה להקמת ועדה זו מחלוקת בין יושב ראש ועדת ביקורת המדינה ומבקר המדינה מצד אחד לבין היועץ המשפטי לממשלה מן הצד האחר לגבי השאלה של סמכות ועדת ביקורת המדינה להקים ועדת חקירה אשר תוכל לדון, לחקור, להסיק מסקנות ולהמליץ המלצות גם לגבי גופים בלתי מבוקרים. והמחלוקת הוכרעה כפי שהוכרעה וגברה דעתם של יושב ראש ועדת ביקורת המדינה ומבקר המדינה, וממשלת ישראל לא היא שהקימה את ועדת החקירה הזו. עכשיו, אני אבקש לטעון שלפי פירושו הנכון של חוק מבקר המדינה, כפי שהוא נקרא על רקע ההיסטוריה החקיקתית החל מחוק מבקר המדינה תש"ט 1949, בנקודה זו ועדת חקירה המוקמת על ידי חוק מבקר המדינה סמכותה מוגבלת לגופים מבוקרים. כדי להבין את הסוגיה הזו אני חייב ראשית דבר לעמוד על ההבדל העקרוני בין ועדת חקירה, מה שקוראים ממלכתית, המוקמת על ידי חוק ועדות חקירה, לבין ועדות חקירה המוקמות בישראל על פי חוקים ספציפיים. וישנם מספר חוקים ספציפיים המקימים ועדות חקירה בישראל. על פי הדין בישראל ובמדינות אחרות ישנם מספר חיקוקים שמכוחם ניתן להקים ועדות חקירה. למשל, לפי חוק השיפוט הצבאי ניתן להקים ועדת חקירה על פי סעיף 537 לחוק, יכול לעשות את שר הביטחון או הרמטכ"ל, סמכותו להקים ועדת חקירה לשם חקירת כל עניין הנוגע לצבא, וועדה כזאת מוסמכת להזמין עדים, לגבות עדויות בשבועה וכל כיוצא באלה. ניתן להקים ועדת חקירה לפי תקנות הטייס, ועדה לחקירת תאונות ותקריות כלי טייס, תשכ"ט 1969. אלה שתי דוגמות מתוך הדין המקומי, ודוגמות אלה מתאפיינות בכך שנושא חקירה לפי חיקוק ספציפי לעולם מוגבל. לפי החיקוק הוא מוגבל לנושא שבו מטפל החוק. למשל, ועדת חקירה לפי חשץ מוגבלת לענייני צבא, ועדת חקירה לפי חוק תקנות הטייס מוגבלת לתאונת טיסה. לטענתי באותה מידה החיקוק הספציפי לאמור חוק מבקר המדינה מגביל אף הוא לפי אותו עיקרון שיפוטי, לפי אותו עיקרון הלכתי, את כוחה של הוועדה המוקמת על פיו לעניינים המוסדרים על ידי חוק מבקר המדינה. מאידך גיסא, ועדת חקירה לפי חוק ועדות חקירה איננה מוגבלת מבחינה זו בנושא, כי חוק ועדות חקירה איננו עוסק בשום נושא מהותי כלשהו, אבל לפי גישה שאני אסביר אותה מיד, מוגבלת מזוויות אחרות. חוק ועדות חקירה איננו מגביל את היקף העניינים אשר ועדת חקירה ממלכתית יכולה לעסוק בהם, אבל מגביל אותה מזווית אחרת, כי הוא קובע את המאפיינים של אותם עניינים שהוועדה יכולה לעסוק בהם. שהרי סעיף 1 לחוק ועדות חקירה אומר, ראתה הממשלה שקיים עניין שהוא בעל חשיבות ציבורית חיונית אותה שעה הטעון ברור, רשאיתי להחליט על הקמת ועדת חקירה. כלומר, ישנם מספר מאפיינים שגם כן באים להגביל את הנושא, אלא שמוגבלים במאפיינים שונים מחיקוקים ספציפיים. עכשיו,
מדוע? אולי באמת תיתן לנו דוגמה למקרה שלא ייכנס לאחר ועדת החקירה בעניין רצח ארלוזורוב. אז אולי דוגמה שלא תיכנס לסמכות הממשלה בגדר סעיף אחד. אני יכול לחשוב על הרבה דברים שאינם נכנסים. למשל, השאלה אם המיקרופון הזה פועל היטב או איננו פועל היטב. מה שתקיימת מול עיניי ברגע זה. פירוש הדבר, וזה יעמוד לביקורת, זאת אומרת שהחלטה בממשלה בעניין זה לא תהיה סופית. ודאי שלא תהיה סופית. אם היא לא עומדת במיד אבי, יש על זה, הדבר הזה נידון בהרחבה ב-Royal Commission on Commission of Inquiries, ושם קבעו שההגבלות האלה הן הגבלות שמגבילות את סמכות הקמת ועדות החקירה, וכמו כל אקט מנהלי הוא עומד לביקורת שיפוטית. אני נתתי את הדוגמה הזאת לפני שהיא צמחה מול עיניי ברגע זה, אבל אדוני ודאי יבין שאני לא התכוונתי למצות בזה או לתת דוגמה מוצלחת. מזל שאלה אדוני אובייקט אחר מלבד מיקרופון לפניו. בבקשה. אני לא שמעתי. טוב. מושך לאומי, אורחל גולדברג. אם דין יתפרש כמאפשר הקמת ועדת חקירה ללא הגבלה לגבי נושאי חקירה, הדבר הזה יהווה חריג בגישה המקובלת לגבי סמכויותיהם של ועדות חקירה ולגבי פירושם של חיקוקים העוסקים בהקמת ועדת חקירה. מדוע? ועדת חקירה היא אירוע בלתי שגרתי, ואי שכיחותה של תופעה זו, כלומר היותה אירוע בלתי שגרתי, מקורו בחשש לפגיעה החמורה הצפויה לפרטים ולגופים פרטיים, מכך שאחריותם תידון בדרך אינקוויזיטורית בלא קנה מידה קבוע מראש. דהיינו, הוועדה יכולה להטיל אחריות ללא נורמות חקיקתיות. כן, יש לזכור שוועדת חקירה אינה תלויה בסדרי דין, אינה תלויה בדיני ראיות, לפיכך עלולה היא לקבוע מסקנות על סמך עדות שמיעה, ואין בפניה זכות לייצוג מלכתחילה. לאור מורכבות זו ופגיעה צפויה זו, מאז ומתמיד הגישה הייתה שלא כל דבר יכול להיות נושא לוועדת חקירה, וישנן מגבלות אינהרנטיות הנובעות או מהחיקוק הספציפי או מהחוק הכללי הקובע את המאפיינים של נושא החקירה. הנושא עמד לדיון בפני ועדה מלכותית שדנה בנושאי ועדות חקירה, וזה ה-Royal Commission on Tribunals of Inquiry מ-1966, ועדת סלמון, ואחד העניינים שהוועדה עומדת עליהם בדוח שלה, והצילום הדף הרלוונטי מצוי בפניכם, מופיע בסעיף 27, זה האסמכתא האחרונה בחבילה שבפני כבודכם. מופיע ב-27 של דוח הוועדה המלכותית, ושם נאמר כך: The exceptional inquisitorial powers, שמנה אליו למילים exceptional inquisitorial powers, conferred upon a tribunal of inquiry under the act of 1921, necessarily exposed the ordinary citizen to the risk of having aspects of his private life uncovered which would otherwise remain private, and to the risk of having baseless allegations made against him. This may cause distress and injury to reputation. For these reasons, we are strongly of the opinion that the inquisitorial machinery set up under the Act of 1921 should never be used for matters of local or minor public importance, but always be confined to matters of vital public importance concerning which there is something in the nature of a nationwide crisis of confidence. In such cases we consider that no other method of investigation would be adequate. לשון אחר, יש מגבלות טבעיות לגבי נושאי חקירה שנובעים מהאופי האינקוויזיטורי של הדיון, ומשום כך חייבים לבדוק היטב את החוק המסמיך כדי לראות שהנושא אכן נופל בגדרו של החוק המקים את הוועדה. לאור האמור עד כה,
כלומר לגבי הגישה העקרונית הכללית, ולאור העובדה שוועדת חקירה היא גוף העלול לפגוע בזכויותיהם של פרטים, קבע הדין הישראלי שני סוגים של הגבלות על ועדות חקירה. ההגבלה הראשונה על ועדות חקירה היא מכוח חוקים ספציפיים, וזו ההגבלה העניינית המגבילה את נושא החקירה לנושאים בהם עוסק החוק הספציפי. וההגבלה על ועדת חקירה ממלכתית, שזה הגוף היחיד שאינו מוגבל בסוג העניינים שניתן להקימו, לפיכך הטיל החוק הגבלות חמורות על התנאים להקמתו, וקבע את הממשלה כולה כגוף המקים, הגוף המוסמך להקימו. נכון, מבחינה עניינית אכן זה נראה לאדוני הקמת ועדת חקירה לרצח של אדם כמו ארלוזורוב לפני עשרות שנים עומדת בדרישה כזו, האם זה כפוף לביקורת, האם זה צריך היה להיות כפוף לביקורת? אני מבין שהנושא הזה נבדק על ידי בית המשפט הגבוה לצדק בהרכב של 5 שופטים. ומה הוא קבע? האם העניין ניתן לביקורת? ניתנה הטענה שהנושא הזה איננו נושא הנופל בגדרו של סעיף 1, ונדמה לי ברוב דעות, אם אינני טועה ברוב דעות, הוחלט ש... אופי אחד? אני לא חושב שהטענה הזאת לא, אבל הטענה, גם עניין זה נזכר. אם זה סמכות, אז בית המשפט צריך לעורר מיוזמתו, כך שמענו, כך שמענו. והוחלט שהקמת הוועדת חקירה הייתה כדין. עכשיו, לגבי השאלה הזאת, אני נדמה לי שהנושא הועמד שם בזווית קצת אחרת. באיזה מידה יכולה ועדת חקירה לדון בעניין שפוט? כלומר, בעניין שבית משפט כבר אמר בו את דברו. זו הייתה השאלה שם. זה נושא אחר. זו הייתה השאלה. זה לא עמד שם. ואינני בטוח שהשאלה הזאת עמדה לדיון. אני עכשיו פשוט נזכר. אבל אם אדוני מבקש ממני התייחסות לנושא, אם רצח שהרה לפני 50 שנה הוא עניין מענייני דיומה, נאמר שם בסעיף אחד, אינני יודע אם הכרונולוגיה, אם ענייני דיומה זה 50 שנה, התשובה היא כן. אם ענייני דיומה, אם 50 שנה זה לא ענייני דיומה, התשובה היא לא. אבל לי נדמה ש... חס אני על הדור הבא שלנו. כן, אבל לי נדמה שהשאלה הזו, אם כבר אדוני שואל על רצח ארלוזורוב, לרגל האקטואליות של פרסום הדוח, לא לרגל האקטואליות של המאורע. לא, אני שואל רק לרגל האקטואליות של הטיעון. של הטיעון. רק זה? הרי אדוני טוען שיש מגבלות על הממשלה, אז זה מה שהופך את העניין האקטואלי אחרת. כן, אז כל שאני יכול לומר הוא שלפי מיטב זיכרוני, העניין נבע מפרסום ספר בסמוך להקמת הדוח, ספרו של שבתאי טבת, שנקרא רצח ארלוזורוב, אשר עורר סערה של חילוקי דעות, וזה היה אירוע אקטואלי, אני מבין שהצדיק את הכניסה לגדרו של סעיף 1 לחוק ועדות חקירה, אבל אני מבין שבעניין זה יכולה להיות יותר מדעה אחת. כל שרציתי רק להסב את תשומת הלב לגבי הקמת הוועדה לפי חוק ועדות חקירה הוא שסעיף 29 לחוק ועדות חקירה שולל את סמכות האצילה של הממשלה. כלומר, יש כאן מגבלות גם לגבי הגוף המקים, גם לגבי הנושאים. עכשיו, לבד מהסמכות הקבועה... סליחה,